שלום לכם אנשי ערוץ טוב, עורכנו היום עורך הדין אורי סלונים, שהוא הוותיק בעורכי הדין, המשפטנים והאנשים, אני בזאת אומר קטגוריות שונות, שעסקו במשך עשרות שנים, למעלה מ-35 שנים, בפדיון שבויים, כלומר בכל השבויים שנלקחו, נחטפו וכיוצא באלה, ובהחזרתם ארצה. שלום לך עורך הדין אורי סלונים. אז דבר ראשון, חסות. בבקשה. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי. זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח. זהו. ואותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ החלטנו להצטרף למאבק, הייתי אומר למלחמה, בשנאת ישראל ובאנטישמיות הגואה בעולם. מה עושים בעניין הזה? בעיה קשה. אנחנו שמים פתרון. פתרון מה? הוא לא מלא, הוא לא טוטלי, אבל זאת תהיה תרומתנו. אנחנו מדבבים תוכניות, את התוכניות הטובות שלנו, החשובות שלנו, שיש עם הרבה אינפורמציה והרבה אנשים חושבים והוגים ומומחים שעוסקים במציאות הישראלית ובמציאות הביטחונית מתוקף הדברים עכשיו. אנחנו מדבבים את התוכניות לטובת ולתועלת יהודי העולם וגם אוהדי ישראל שאינם יהודים. זהו. זה מפעל יקר. ההוצאה היא ענקית ואנחנו בזאת פותחים בתרומה. אנחנו מבקשים תרומה. פותחים בהתרמה המונית, ואני מזמין אתכם לתרום לנו. אציין עובדה אחת, כל התרומה נכנסת ישירות למחלקה הזו של הדיבוב במלואו. הכסף שלכם יגיע במלואו לתועלת הדבר הזה. על מנת לתרום לנו, תלחצו כאן מתחת לנגן כל האינפורמציה וגם האפשרות לתרום לנו, ואנחנו מאוד נודה לכם. שלום לך שוב, אורי סלונים. שמע, בישראל ארוחות סוערות והנפש קרועה ואנשים לא יודעים למשוך את החבל לכאן או לכאן, מה צריך להיות המהלך של שחרור אותם 240 חטופים, ואני לא בטוח שהמספר הוא סופי כי הוא כל הזמן עולה ומשתנה כל הזמן. האם לעמוד על דרישה שהשחרור יהיה שחרור טוטלי אנבלוק, או שחרור לשיעורין, ישחררו חלק ואחר כך במסע ומתן עוד חלק, מה אתה אומר? חד משמעית, חד משמעית, זה צריך להיות שחרור חד פעמי של כולם. ואנחנו, זה המסר של מתי משפחות החטופים, וזה גם המסר האישי שלי. בלי חוכמות ובלי שחרורים חלקיים, ובלי מה שנקרא שחרור של כל יומיים שתיים או משהו כזה, כולם במכה אחת. אנחנו יודעים היטב, היום אנחנו יודעים היטב מי עומד מולנו, וברור לנו שהשבויים, החטופים, הם נשק כבד ביותר, אולי הנשק החשוב ביותר שיש בידיים של רשעי הפלסטינים סינואר וחבר מרעב. מה אנחנו יכולים לעשות חוץ מהמילה להיכנע לא חביבה עליי, ובעיניי זה גם לא קנייה, להגיד, רציתם את כולם? קחו את כולם, תחזירו את כולם. ראשית, אין נוסחת קסם לפתרון הזה, אבל אין לי ספק שהוא ניתן לביצוע, ואני חושב שעדיף גם לחמאס, גם ניתן, גם לנו, אבל בעיקר לחמאס, עדיף להם לעשות את זה, מה שנקרא, בעסקה אחת, ולא למשוך את זה, משום שאנחנו, לפי דעתי, הלחימה הזאת תיקח קצת זמן, אבל הלחימה הזאת בסופו של דבר היא לחימה שלא מועילה לא להם ולא לאף אחד. היא קשה. אורי, גלה לי קצת דברים מאחורי הקלעים. איך עובד העסק הזה של הבאת שבויים חטופים במקרה זה בחזרה הביתה? קודם כל, המקרה הזה הנוראי הזה, לא היה בתולדות מדינת ישראל ולא היה בתולדות העולם. לא היה מקרה כזה. מדובר פה על מה שנקרא לקיחת בני ערובה, ממש חטיפה, משהו כמו, זה באמת פשע נגד האנושות, ממש. ולקחו כאן, אני אתחיל מלמעלה, יקחו כאן 60 וקשישים בגילאים מעל 85, לקחו אימהות עם התינוקות שלהם, ותינוקות בלי האימהות שלהם, לקחו גם אנשים שנתפסו
בבית מסיבת ריקודים, כל מה שהם רצו באו למסיבה, ובסופו של דבר נלקחו כבני ערובה לשטח החמאס. היו ביניהם גם עשרות בנות, לצערי, צער כולנו, שנחטפו ונאנסו בפומבי. ואני לא רוצה להכביר בפרטים, אבל הפרטים אני מקווה שיופצו בכל העולם, על מנת שיראו כולם את הזוועה האנושית שקרתה שם. זאת לא הייתה לוחמה, זו הייתה חטיפה של אזרחים לא חמושים, והייתי אומר, משהו דומה לדאש, אבל יותר גרוע ממנו. ולכן אני חושב שזה לא ניתן להשוואה לשום דבר. אני בעניין הזה כבר מ-1986, ועסקתי כמעט בכל המקרים האלה, עד למקרה של הדר גולדין ואורון שאול. אז לצערי אני פרשתי, כיוון שמספיק שיתעסקו בזה אחרים, והוחזרתי עכשיו לא למסע ומתן, אלא למתי המשפחות, ואני, מה שנקרא, חרף היותי ותיק מאוד בעולם הזה, אז מצאתי לנכון לעשות את זה, ואני עושה את זה כל יום, מהבוקר עד הלילה, ומשימת חיי כולנו היא להשיב את כולם, ובמכה אחת. עורך הדין אורי סלונים, אני מודה לך מאוד על הזמן שהקדשת לנו כאן, ברעיון הזה, הבוקר. תודה רבה לך. תודה לכם. תודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי, שלום ולהתראות. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי. זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח.